אחד מהפירושים של שני הקרובים, פורסי הכנפיים, מסתכלים אחד על השני, שזה סמל של הייחוד והזיווג בין השם לבינינו. השם הוא החתן, אנחנו הכלה. שיש כאן שתי דעות בעצם, שהקשר בין השם לבינינו זה כמו שהפסוק אומר, כל דעות הוויה ולא נתקנו עלילות. שהשם הוא כל דעות, שתי דעות, מיעוט רבים שניים. יש דעת עליון מלמעלה למטה, איך שהשם מסתכל ויודע אותנו, יודע את המציאות. ויש דעת תחתון מלמטה למעלה, איך אנחנו יודעים את השם. ויש פירוש אחד, שהפירוש היותר רגיל בדרושי החסידות, שהדעת עליון זה שהשם למעלה הוא היש האמיתי, זה הביטוי, וכל מה שנברא, שהשם ברא, ביחס להשם בעצמו, זה הכל עין. בלשון הזוהר, כולה קמי כלא חשיב, הכל לפניו, כלומר ביחס אליו נחשב כלא. אז למעלה היש, למטה העין, השם בורא עין מיש, לא כמו הביטוי הרגיל שהבריאה זה יש מעין, זה נקרא דעת תחתון. אבל דעת עליון זה בדיוק ההפך, שהיש מוציא מעצמו כביכול, כי ממך הכל דבר שהוא ביחס לעצמו עין ואפס. כולה קמי כלא חשיב. זה נקרא דעת עליון. יחידי סגולה כמו משה רבנו שעליו נאמר, ותמונת השם יביט, יכולים להביט על המציאות כמו שהשם מביט על המציאות. מנקודת המבט, נקודת ההשקפה של דעת עליון. אבל רובנו ככולנו מביטים על המציאות מלמטה למעלה, כלומר שמרגישים את השולחן כאן כשולחן, וכולנו כישויות. והשם שבורא אותנו, אנחנו מאמינים שהשם מחדש בטובו בכל יום תמיד מעשה בראשית, אבל ביחס אלינו זה לא נתפס, לא רואים, זה לא מוחשי, זה לא כמו שרואים את הקרובים בקודש הקודשים. אז קוראים לזה עין, זה נקרא יש מעין, לא שזה עין שום דבר. בפירוש הראשון עין הכוונה שום דבר, כלום. אבל כאן עין זה שהוא בתחתית ההיעלם, מאמינים שיש פה כוח בורא ואור שמהווה אותנו, מחיה אותנו, מקיים אותנו, אבל כלפינו הוא עין, ומאמינים בעין הזה. מי שמאמין חזק, אז הוא כמעט כאילו מרגיש את זה ממש, חש את זה ממש. כאילו שהוא נושם כל הזמן את הדופק של העין שמהווה אותי ואת כל העולם כולו. אבל זה עדיין הכל נקרא דעת תחתון. שלמטה היש, אנחנו מרגישים את עצמנו ואת כל העולם מסביב לנו כיש, ולמעלה העין. אז זה פירוש אחד, מה זה דעת עליון ודעת תחתון. יש פירוש שני בחסידות, שדעת עליון זה נקרא ידיעת השם, שבידיעת עצמו הוא יודע את כל הנמצאים. וכאילו מבחינתו, מבחינת הידיעה שלו, הרי הוא יודע מראש מה יהיה בסוף. מגיד מראשית אחרית, הכל ידוע וגלוי לפניו. אז כאילו מבחינת הדת העליון אין כל כך מקום לבחירת האדם. בגלל שבלשון המשנה, שזה מאמר של רבי עקיבא, המפרשים מסבירים שדווקא רבי עקיבא, שהוא העמוד התווך הכי גדול מבין התנאים, המשה רבנו של התורה שבעל פה, דווקא הוא יכול לומר את הפרדוקס הזה של הכל צפוי והרשות נתונה.
אז לפי הפירוש השני, מה שהכל צפוי, שזה הפשט, שהשם, ודאי השם יודע את הכל, מה שהיה, מה שהווה, מה שיהיה. הכל בידי שמיים. זה נקרא דעת עליון. אבל מה שבכל אופן, החידוש הנפלא הזה, שהרשות, רשות זה הרשות לבחור, בחירה חופשית, הרשות נתונה לנו, זה מצד הדעת תחתון. כלומר שהבחירה היא הדעת התחתון. ואילו הידיעה של השם היא הדעת העליון. ולפי זה כאשר שני הקרובים מסתכלים אחד על השני, מתחברים, מתייחדים, זה שוב הייחוד של הנמנע הזה, הנמנע הנמנעות של ידיעה ובחירה. אחת מהשאלות החשובות ביותר בתורת הנפש, האם בן אדם בכלל מסוגל לשנות את עצמו? כשאומרים לשנות את עצמו, הכוונה לשנות את הנפש הבהמית שלו, בגלל שהנפש הבהמית של האדם זה הוא, כמו שכתוב בתניא. האני של הבינוני של התניא זה הנפש הבהמית, זה השור שלו. האם אני יכול לשנות את עצמי? האם יש תקווה? אולי יש תקווה, אולי אין. הביטוי בחז"ל לגבי השור המועד, שהופך להיות שור תם, זה האם רשות משנה, או שרשות אינה משנה. זה הביטוי. מה הפירוש? האם שאני מוכר את השור שלי לך, אז השור עבר רשות, הוא עבר מהרשות שלי לרשות שלך. האם זה עושה משהו לגבי השור בעצמו? האם זה משפיע על השור, שהשור עבר מבעלים לבעלים? עיקר החידוש זה המאירי. המאירי אומר שברגע שהשור הזה עבר מבעלות של ראובן לבעלות של שמעון, קרה משהו במזל ובטבע, זה הלשון שלו, במזל ובטבע של השור,
שהטבע של השור השתנה לטובה. שזה ממש קשור למה שהוא יודע, שלשור יש דעה יותר לפעמים מישראל ידע שור קונהו. ישראל לא ידע. יש פה באמת עצה על פי תורה, שחוץ מעבודה עצמית יש עוד עצה. שעוד עצה זה לעבור רשות. להקנות את עצמך למישהו אחר. כמו כלה שהולכת להתחתן, שאני מקנה את עצמי עכשיו עובר רשות. לרשות אחרת. אם האדם מחליט שאני עכשיו משקיע כל החיים שלי מקדיש לתורה, אבל באמת הוא פשוט זורק את עצמו לתוך התורה, כל החיים שלי אני עכשיו מקדיש לעבודת התפילה. כל החיים שלי עכשיו אני עושה שליחות, מקדיש את עצמי למעשים טובים, אבל לגמרי, כאילו מוציא את עצמי מאיפה שהייתי. יש ביטוי אסור מכאן להתקרב לשם, כמו שמשה רבינו בסנה, אני יוצא מהמקום שלי. עכשיו חסיד גם יפרש את זה, שאני מתקשר מאוד מאוד חזק לרבי, ומוסר את עצמי לרבי, לשליחות של הרבי, מתוך האהבה, זה כמו תשובה מהאהבה. את יחס של חסיד ורבי זה כמו חתן וכלה. אז אם אני מקנה את עצמי לצדיק, שזה בערך, זה מה שכתוב בפרק ב' בתניא, שעד עכשיו הייתי אחור, כאילו לא איבדתי פנים בפנים על מנת לקבל ולהתמסר לראש, ראש בני ישראל. אז קיבלתי ממנו, אבל דרך האחור, בלימוד, לא במודע. אבל אם עכשיו אני מתעורר ופונה, כאילו עושה סוויץ' ופונה 180 מעלות, מסתכל, מתמסר, אז זה נקרא שינוי רשות, רשות משנה. אז זה עושה תיקון בנפש.